סופיה, אני לא יודעת מה את חושבת שאני עשיתי, אבל את טועה. אימי, רק טוב אותך, אני עשיתי. זה שהסכמתי לקבל אותך אחרי שאהובים זרקו אותך מכל המדרגות. לא סתם אומרים שאהובים חכמים. אם רק תתני לי להסביר, את תביני. אימי, אני סיימתי להקשיב לך. נעים מאוד, אני עוזרת החדשה שלך. אז כל עזרה שאתה צריך לגבי הקמפיין, פשוט תגיד לי, אוקיי? אוקיי. סופי. אני לא רוצה לדבר איתך. נשארים. באתי רק לעדכן. אז ככה, אלעלי ועומר עדיין במנוסה. הם התחבאו אצל דניאל ואבא שלו במרינה, אבל ארבעתם נאלצו לברוח גם משם. באמת? עכשיו גם דניאל איתם? טוב, זהו, חברים. רציתי שתשמעו את זה ממני ולא מאיזו מיקי סיוון. לואיס, אפשר שנייה? פשוט, לא יודעת, חשבתי על זה עכשיו, שלאור כל המצב הביטחוני והכל, נראה לי לא זמן טוב לרוץ עם הבחירות עכשיו. מה אתה אומר, שאולי נדחה את זה קצת? להפך. תמשיכו בבחירות, חברים. אני מחכה לשמוע מהקפטן החדש שלכם.